יאללה, כן, פה גם בצהריים. תרגע, תרגע. טוב, אני הולך לשחרר אותו, אז לא יודע אם יראו, לא יראו, לא יראו. הסוללה נגמרה. כן, אני אשחרר אותו פה, אני יודע לצאת. איך שהמשכת הוא לקח עוד פעם. יאללה, יפה. עשית לנו את הספתח. קוקו! קוקו, הכל בזכותך, קוקו! הופה! ראית? נפל לי מהיד, תפסתי אותו מהמים. אבל אני רוצה לנקז אותי. נפתח את הפועל, תעשה את השיר פה שיהיה לנו לאיפון. דרכונים בכלל, איפה הם? הנה הם. לא יודע מה זה, אבל... אולי מייבי עוד פעם. לא, לא עבודה. יפה. אתה רחון. לאט. עכשיו. משוגע, משוגעת. עומרי! לוקוס! אוי, מסכן, בתוך עזים? לא, לא בתוך עזים, בוא נציל אותך מהר, יפה. הביתה. תקף לי פה, בתוך הסלע המשוגע הזה. אבל אחי, הם היו שמה, בחלק הצר שלו. לא ראית שהצבעתי? הצבעתי ככה, כי... אתה מגיע לשם, אתה עם 15? אני עובר על זה בהרבה, אחי. שמה מפחיד קצת עם הסלעים, אבל... לא, אני עוד שכחתי. אופה. יש, מהם, אחיו. תצלם? תצלם? בחלק הצר. כן, בחלק הצר, שם הם היו. נראה לי קטנצ'יק. תעיר אותך. תעיר אותי לגמרי. לא, גם הפעיל לי את השרירים. בייבי, לא? אה, לא. ניקח אותו? כן, בוא נאסוף כמה כאלה. יאללה. אתה תיקח, אני לא... אני לא מביידר. אה, יפה הוא, אה? עוד בוקר נחמד. פיל. עומרי! עומרי! אתה
אטיאס נראה לי. יותר גדולה! יותר גדולה! הנה הם שם רחוק רחוק הופה כן כן הוא, אה? אה, אינדיה? כן. אופה, הם גדלים, אה? כן. וואו, וואו, איזה פחד. יש! הלו. ביי. בין הרגליים. איפה הוא? בדיוק אלכסון חזק ברחוק כן יאללה אחרונה פעם ראשונה אני תופס את הרחון עם הצבע הזה
חכה חדשה. ונראה איך היא מביאה אותם. אה, תוני, איזה יפה. תוני יפהפייה, גודל כבר מגניב, ביי.